ערב טוב לכם, קהל נכבד. האמת ש... קודם כל, אחרי כל מה שאופר אמר, לא כדאי לדבר מילה אחת, הוא עשה את כל העבודה, אבל אני חייב לומר לכם שכמו שהוא הכיר אותי, גם אני הכרתי אותו. אני מאוהב באיש הזה, אוהב אותו. אני חושב שאצלו רב הנסתר על הגלוי בכל מה שקשור לעשייה שלו למען הציבור, אז אני מודה לך בשם כל תושבי ירושלים, לא רק תושבי ירושלים, כל תושבי ירושלים, על כל הפעולות הנפלאות שאתה עושה עבורם ועבור העיר, ואני מקווה שירבו כמותך בעיר ירושלים, ועוד אנחנו הולכים לעשות הרבה ביחד, כמו שאתה יודע. קהל נכבד, כבוד הרב שזו, ואני חושב שרק אצל הקורדים יכולה להיות כזאת אפשרות שמחר אנחנו פותחים שלושה ימי חג למעשה, יומיים פלוס שבת, וכל כך הרבה נשים בלי אין רע לשבות פה, ואף אחת אני לא ראיתי שהיא לחוצה להכין את החג ושהכל יהיה מוכן. בגלל זה, כל הכבוד לכם, באמת כל הכבוד לכם, הנשים והגברים שנמצאים כאן, שמצאו ביחד, זה למעשה מה שמסמן בירושלים זה הקהילתיות, הביחד. ומצאתם בדיוק ביום האחרון של השנה לבוא לכאן ולחגוג את קבלת השנה החדשה. ולכן אני גם רוצה להודות באופן יוצא מן הכלל להרצל לוי, יושב ראש החדש לכם, שעושה ימים ולילות עבורכם ועבור העדה. והרצל מניסיון, אני בטח לא צריך לספר לך, אבל תמיד ההתחלות הן קשות. עוד חצי שנה התחילו לקבל ולהעריך את כל מה שאתה עושה עבור העדה, את כל הפעילויות שאתה עושה עבור העדה. אז אתה יודע, יש תמיד 100 ימים של חסד, אני חושב שצריך חצי שנה של חסד כדי בסופו של דבר שיכירו ויבינו את כל מה שאתה עושה למען העיר. אז הלב והצלח. ואותו דבר לאמנון אשכנזי, שאני רואה אותו כל הזמן סביב הרצל וסביב העירייה, כדי לבקש עוד ועוד, אז באמת תודה רבה. ודדי היקרה, ובאמת, כל הקהל המכובד שנמצא כאן. אני רוצה בהזדמנות זו לברך אתכם בברכת שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. אנחנו פחות ב-24 שעות, אני מתרגש, אני בטוח שגם אתם, אנחנו נאמר את המזמור הידוע של אחות קטנה, תכלה שנה בגללותיה, תחל שנה בברכותיה, ושתמיד, תמיד, תמיד נהיה בשמחות, בשורות טובות והרבה בריאות. תודה רבה, וערב טוב.